אז הוא יושב שם עד מות הכהן הגדול. בסדר? יפה מאוד, כל הכבוד, אנחנו מתקדמים. יש ספר בקרוב אצלכם, בקרוב אצלי, שמצווה גדולה ללמוד בו. מצווה גדולה ללמוד בו, חוץ מעצם הלימוד, שזה קובץ שיעורים של רבי אלחנן בולם וסרמן. עכשיו, הקובץ הזה, למה חשוב? אני הכל אסביר. זה הקדמה, אתמול עברתי עליה בלילה. היה משהו שלא מצאתי אותו, אני קוראים, אבל צריך מה? צריך והער עינינו בתורתך. לא הבנתי שזה מתכוונים. אחר כך, ברוך השם, הרב שלמה ברון גם כן עבר על זה, הרב ינאי עבר על זה, וגם כן מצאנו מה שאנחנו רוצים בעזרת השם. רבי אלחנן וסרמן, יש פה בהקדמה הרבה דברים עליו. אחד מהדברים זה שהוא היה תמיד חכם, מורה הוראות, ראש ישיבה, היה יחד עם החפץ חיים, למד בישיבה של החפץ חיים, ולאחר מכן לצערנו הרב הוא נשרף בשואה לצערנו הרב, ולכן כתוב השם ייקום דמו. אנחנו קוראים כמה פסקאות ומתקדמים מה מתקדמים. אני קורא את הדברים האלה, אני לא בא בשום שיעור, גם כולל השיעור הזה, כל מה שאנחנו נלמד להעיר למישהו, ובטח ובטח שלא להעיר לעצמי ולחייב את עצמי. כל מה שאני אומר זה שאנחנו נתחזק, וגם אתם תתפללו עליי שאני בעצמי אתחזק. זה לא עכשיו שאנחנו באים עכשיו מלמעלה ומעירים הערות, שאני אזכה בעזרת השם, גם כן בעצמי, להגיע לכל הדברים האלה וגם ללמוד את הספר הקדוש הזה. כתוב עכשיו שהוא היה עכשיו בשואה, לקחו אותם בדרך למשרפות, עוד דקה אנחנו נקרא את הפסקה השנייה. במרומים, הוא אומר, כך הוא אמר לקהל שהיה איתו, במרומים מחשיבים אותנו, אנחנו 3 שבועות, כן? 3 שבועות, חורבנות, שרפות, שואה, אצל אשכנזים בתשעה באב, אני גם בבוקר וגם בערב שומעים את הקינות הספרדים. האשכנזים, אני מוסיף גם קינה שכתוב, מה כתוב בסוף הסידורים של אשכנזים, קינה לקדושי השואה. יש שם קינה מרב לבוב וכל מיני תלמידי חכמים, גם של הרב שבט הלוי, הרב אוזנר, יש שם כל מיני קינות שהם וכותבים לפחות קינה אחת להגיד, יש שם ריבוע כזה, להגיד קינה, לכל פעם הוא אומר קינה. עכשיו, במרומים מחשבים אותנו כצדיקים, את רבי אלחנן וסרמן וכל הצדיקים שהיו אותו, כנראה, כי נבחרנו לכפר בגופותינו על כלל ישראל, כאשר הולכים לשרוף אותם. אילה זאת, עכשיו תראו מה זה, תראו איזה דברים, אנשים מוצאים אותם לשרפה. עוד דקה נקרא את השורה, 2 שורות הבאות, מוצאים אותם משרפה, הם הולכים להישרף. אילה זאת, אנו צריכים לשוב להשם בתשובה שלמה ומיד במקום. אין זמן. צריכים עכשיו מה לעשות? לחזור בתשובה שלמה ומיד במקום. למה? הזמן קצר, הדרך למבצר התשיעי, מה זה מבצר התשיעי? מקום הטבח של קדושי סלובודקה וקובנה. כל אלה הצדיקים היהודים שהיו במקום הזה של סלובודקה, הרב לנדה של בני ברק עכשיו, נכון? הרבה, זה ישיבת סלובודקה, זה ישיבה מה? ישיבה ידועה מקדמת דנה, זה לא רק עכשיו, זה מקדמת דנה באירופה. ומה בקובנה, אני לא מכיר עכשיו איזה מקום, נקרא מקום של קובנה זה בליטה, אני לא מכיר היום ישיבה שקוראים לה קובנה. בעזרת השם גם הגיעו לזה. עכשיו, קרובה עלינו, כאילו המקום הטבח זה קרוב, עוד מגיעים אליו. עלינו לדעת, תקשיב טוב, כי קורבנותינו יעלו יותר לרצון על ידי תשובה. אם אנחנו נעשה תשובה, אנחנו קורבן עכשיו. אנחנו קורבן. הקורבן הזה עכשיו אם נעשה תשובה יותר יעלה. כי אם אדם מביא קורבן לבית המקדש, מה הוא צריך לעשות? תשובה. אם הוא לא עשה תשובה, מה קרה? זה חסר ערך. האדם צריך להגות וידוי זה נקרא תשובה. לפי הרמב"ם, עיקר התשובה זה מה זה? זה הוידוי בהכרה, מה? בהכרה של החטא. עכשיו תראה מה הוא אומר. ועל ידי כך נציל את חייהם של אחינו ואחיותינו באמריקה. אם אנחנו עכשיו מה נעשה? שנלך מה במשרפות נעשה תשובה ואנחנו נתעורר לעשות מה? לעשות תשובה. זה יעורר עכשיו, מה זה יעורר עכשיו? שהמלחמה לא תגיע במה וירצחו יהודים באמריקה. זאת אומרת, אתה נמצא כאן סובל, זה שאתה סובל, אני הולך כפרה, הוא אומר. זה מה? זה שאתה עכשיו סובל, לא אתה חבר שלא אף אחד פה, זה שיהודי עכשיו סובל, כל מיני דברים, זה לא סתם, זה לא הולך לאיבוד. עכשיו אנחנו לא יודעים את החשבונות של הקדוש ברוך הוא, עוד מעט נגיע גם כן נקווה לחובות הלבבות, לא מתחילים לצחק עם הקדוש ברוך הוא, צריך תמימות. היום גם כמסוכן, יותר מדי לימוד, חקירס, ככה וככה וככה,
מאבדים הרבה פעמים, מאבדים את התמימות. אומר עכשיו, אנחנו נמצאים פה, נמצאים עכשיו במקום הטבח של קדושי סלובודקה וקובנה, ומה אנחנו צריכים לדעת? לחזור בתשובה, ושאנחנו נחזור בתשובה אנחנו נדע מה אנחנו נעשה, אנחנו נציל את החיים, את החיים של של החברים שלנו באמריקה. כל הכבוד. המשכנו, הכל פה זה ביידיש. עכשיו הכל ביידיש, יש יידיש תרגום, הכל פה ביידיש. עכשיו, הפסקה הבאה, שלא תעלה ברעיוננו, שלא יהיה בראש שלנו, במחשבה שלנו, איזוהי מחשבת פסול חס ושלום. שאדם לא יראה לכם מידותיו של הקדוש ברוך הוא. אני צריך לעשות פדיון נפש של אדם יקר שבא שלשום בלילה. האדם הזה יקר, זה אחר כך תשים על השפה שלא ייכנס לי לפה. האדם הזה, יש אישה, קוראים לה, כשהקדוש ברוך הוא גם מברך אותה, אביה בת מירה מרים. האישה הזאתי, יש לה תינוק, התינוק, אני לא זוכר כבר מה הוא אמר לי איך זה נקרא, יש משהו בבטן של התינוק לא טוב. בבטן של התינוק יש משהו שלא טוב, כאילו התינוק לא נותנים לו סיכוי לחיות. אבל רק אמרו שנחכה לסקירת מערכות זה נקרא. בא בן אדם, התקשרו, זה אנשים מנווה דקלים, התקשרו פה בלילה, אמר, אני מקווה, זה לא מאוחר, זה לא מאוחר, 10 בלילה, זה לא מאוחר, אנחנו פה 10 בלילה, מאוחר. אמר לי, מה? אמר לי, תשמע, שאלתי רב, תלמיד חכם, אמר לי, צריך לעשות פדיון נפש. אמרתי לו, בשמחה, עשה פדיון נפש, מה צריך? אמרתי לו, צריך 160 שקל, הוא דיבר איתי, אשתה איתו לחוצה, אז אשתו דיברה איתי אחר כך. אני לא צריך, רק לוקחים 160 שקל, ועושים, אני מסדר את המטבעות, עושה מה שצריך לעשות, שכתוב בסידורים, כמו שצריך, לוקח את המטבעות, מתכוון, סופר אותם, קודם כל שם א' ועוד ה' ועוד ו' ועוד ה', אחר כך שם יהיה, אחר כך שם הוויה, זה בשקט, אחר כך עושים א' ב' ג' בכל, מגיעים עכשיו בספירה הזאתי לשם אדנות, לפני שאתה עושה את האלף של אדנות, אתה עושה מה? אתה עושה דין, ישר את האלף, ממתק את הדינים, יחד עם כל המטבעות, אחר כך סופר אל, ועוד פעם מערבב את הכל, ואומר אחר כך יהי רצון, אני מוסיף, אחר כך מישהו ברך, קורא פרק תהילים, מישהו ברך, לאותם אנשים, זהו. הוא שאל אותי איפה אתה נמצא, אמרתי לו אני נמצא פה כאן בנאות שקמה, רחוב בעל אותו, מה זה לידינו, חשבו לא יודעים איפה אני מכיר אותך 20 שנה, אני בא אליך מהר, בא לפה, אומר לי תשמע, אני כל בוקר מתפלל, אני לא יכול להרים את הראש, מי ששמע פה את הדבר הזה שקורה מה שקורה לתינוק, לא יכול להרים את הראש, אני לא מסוגל להרים את הראש, לא מסוגל להתפלל, לא מסוגל שום דבר. אומר אחר כך תשמע, הוא התחיל לדבר, אומר לא, מה שאני מדבר אני נהפוך שתבין. יש שתי אילן אחד פה, אילן פה. אני מדבר הכל לטובה, זה לא לשון הרע, אתם לא מכירים, גם אם אתם מכירים זה הכל שזה. אומר היה לי אילן אחד, זה חליתי במחלה, היה לי כל מיני דברים, היה לי הצלות, התחיל לספר לי כל מיני הצלות שהיה לו, כל מיני דברים, מלא דברים. ויש אילן אחר, שיש עכשיו את התינוק בבטן, ואני לא מסוגל שום דבר לעשות. אמרתי לעצמי, תסתכל מה זה, בן אדם יכול לעבור מחלות, אבל זה סבא, הילד, הכאב של הילדים זה יותר חזק מהבן אדם. בן אדם שכואב לו אומר, אני אתמודד, אני ככה. הילד עוד לא נמצא בכלל באוויר העולם, נמצא בבטן של הבת שלו, כבר לחוץ, מה זה לחוץ? בוא לכאן, התפלל על הילד שלי, ויהיה ככה. אמרתי לעצמי, כמה צריך להרגיע את האנשים, הרגעתי אותו, דיברתי איתו, דיברתי גם אישה, בטלפון, דיברתי איתו גם פה איזה 10 דקות, אמרתי לו, הכל משיע, הקדוש ברוך הוא נותן, אל תפחד, וכל מיני דברים, אל תדאג, שיהיה רגוע, שהאדם יהיה רגוע. זה צריך מה לעשות? צריכים עכשיו מה לעשות? צריכים להתפלל על יהודים. מה צריך לעשות להם? צריכים להתפלל על יהודים. להתפלל חזק על יהודים. אנחנו הרבה פעמים, פה ניכנס 15 דקות, 20 דקות, אנחנו לומדים טוב מה שאנחנו לומדים. צריכים להתפלל, אנחנו צריכים להכיר היטב בכוח של התפילה. זה נקרא כבר בגמרא, לפני 2000 שנה, קרום זולות לבני אדם. מה זה קרום זולות לבני אדם? דברים שעומדים ברומו של עולם, ומה עושים האנשים? זה לא נאמר לנו, זה נאמר על המוראים, נאמר שם בגמרא על קדושי עליון, זה לא עכשיו תשפ"ו. זה נאמר לפני 1500-1600 שנה, וזה נאמר לאנשים שהיו בתקופות אז, לא מבינים מה זה תפילה, לא מעריכים את הכוח של התפילה, שהתפילה יכולה לשנות. פה צריך לראות,
אנחנו נעשה תשובה, יועיל מה יועיל, לאלה שבארצות הברית. עכשיו תקשיבו. הוא אומר עכשיו שלא תעלה ברעיוננו איזושהי מחשבה של פסול. אל תכניס לעצמך שום דבר לאחר בכם מידותיו של הקדוש ברוך הוא. אנשים, מה אנשים, למה אני אומר את זה עכשיו לא יכולים להרים את הראש? זה קשה להם. והם נאבקים, למה אני אומר את זה? כל הכבוד לו. הוא נאבק בעצמו, מה הוא נאבק בעצמו? נמשיך להתפלל, נמשיך לא לראה אחרי הקדוש ברוך הוא, נמשיך להיות מה? להיות אדם מאמין. אדם קורא לו דבר כזה, אני אמרתי לעצמי, אם זה רק קורא לבן אדם, אחד ושלא נקרא לאף אחד, אלה שקורא להם דברים אחרים, השם ישמור, אנשים חיים, בחורים צעירים, בגיל 20, 22, כל מיני דברים כאלה, מה עובר עליהם בראש כדי להחזיק את האמונה החזקה. אז הוא אמר להם שלא יעלה מחשבת פסול חד ושלום. מה הוא אמר? אנחנו קורבן, אז אם זה מחשבת פסול, זה נקרא, מה נקרא? פיגול, פוסל את הקורבן. עכשיו תקשיבו, אנו מקיימים עתה את המצווה הכי גדולה. איזה מצווה הכי גדולה? מי חלם בכלל לזה? לא, מי חלם בכלל מה שהוא יגיד פה? מי חלם בכלל? אתה לא היית חולם להגיד דברים כאלה. הוא אומר, מצווה הכי גדולה. באש הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה. זאת אומרת, באש אתה הצעת, זה את הגוף שלנו. את הגוף שלנו. אין, הולכים עכשיו למשרפות, לא בית המקדש, הגוף שלנו. ובזכות זה שאנחנו נשרפים, מה יהיה לעם ישראל? תצולה. יהיה מה? האש תחזור ותקים מחדש את בית ישראל. זאת אומרת שאם עכשיו אני נמצא, לא אני חד ושלום, אם אני עכשיו רבי אלחנן וסרמן וכל אלה סבלודקה וקובנה, עכשיו מה קובנה, אנחנו מה עושים? נכנסים לתוך הגזים, זה הדבר הזה מה יעשה? הוא יגרום לבני ברק שירושלים שיהיה ישיבת סלובודקה, שיהיה ישיבת פונוביץ', שיהיה ישיבת חברון, שיהיה ישיבת מרקה, שאני לא יודע, כל התורה שאומרים היום במדינה שלנו, בארצנו הקדושה, זה יגרום שבתי מדרשות לא יהיה במקום לתלמידים. הבן שלי לומד בישיבת בית אל, מול רמאללה, כל הישיבה מלאה בתלמידים. לא רק שמלאה בתלמידים, עכשיו עשו גיוס כסף של מיליונים, לא מיליונים, ערוץ 10, לא יודע, כל מה לעשות, מיליונים, משהו כזה. כדי מה לעשות? להרחיב את הישיבה. כמה יש תלמידים בישיבה? 500 תלמידים בישיבה. 500 תלמידים בישיבה, זה אי אפשר להבין מול כל הרשעים האלה. כל המקומות האלה, הרב יוסף יספר לכם. שם הערבים, לא עכשיו כבר כסחו אותם גם כן. עוברים הערבים שם עם מכוניות, יורים לעבר היישוב, השם ישמור. הישיבות, מה הישיבות? יש ישיבה במצפה רמון, מאות על גבי מאות, על קוסטינר, אין מקום לתלמידים, אין מקום, מאות תלמידים, אין מקום לתלמידים. כל המקום שמה, הכל מה, זה 2.5 מפה עם הפקקים, הכל מפוצץ, הכל מלא. אומר רבי אלחנן וסרמן, אנחנו מציתים אותנו באש, האש הזאת היא מה? באש אתה עתיד מה לעשות? לבנותה. זה מה זה? היא היוקדת את גופתנו, היא האש שתחזור ותקים מחדש את בית ישראל. זה שתי פסקאות של יידיש, שיש פה את הפירוש שלהם מהיידיש. עכשיו אנחנו עוברים לדבר הכי, לא יודע, לפי דעתי זה הכי חזק, אלינו. כאילו זה חזק אליהם. עכשיו זה ברור חזק אלינו. אבל יש שופט חזק אלינו, אנחנו למעשה, אנחנו. זה עכשיו הכהן הגדול. מי זה הכהן הגדול? כשאתה קורא את זה עכשיו הכהן הגדול, עם כל הדרשות שאנחנו נראה עכשיו, שהיה לו להתפלל בלי דורו, כל הדברים נראה אותם. יש גם כן פה עוד גמרא שצריך להבין את הגמרא טוב מה הולך שמה, שאנחנו נספיק. אתה חושב שמי זה הכהן הגדול? הכהן הגדול זה יהוצדק הכהן הגדול. זה עכשיו שמעון הצדיק הכהן הגדול. זה יוחנן הכהן גדול. זה פנחס כהן גדול. יש תוספות שאומר שרוב הכהנים יצאו ממי יצאו? יצאו מפנחס. תוספות ארוך, ומביא שם רשימה של חי כהנים, ואחר כך מביא עוד רשימה מה? רשימה של כהנים. לא, הכהן הגדול זה אתה. כל אחד שיושב כאן הוא כהן גדול. כל אחד כאן שהוא יושב הוא כהן גדול בקודש הקודשים. תקשיב עכשיו מה כתוב כאן. בעסקנותו לטובה, חיזוק והפצת התורה. ראה הצלה נפשות ישראל גם במובן הגשמי. לא רק במובן מה? התורני. הם שרפו אותם, זה גשמי. עכשיו מה? במכתב ששלח לצעירי ישראל. בקיץ תרצ"ט. זה עוד מעט 100 שנה. לעודד על דעת, אני יודע, עין ד',
יסוד חברות על דבר. יסוד חברות ללימוד תורה וארגון ישיבות קטנות. הוא מבאר, תקשיב טוב טוב, כסיבת הסיבות של כל הצרות הבאות עלינו היא שכחת התורה. שוכחים את התורה, לא לומדים מספיק טוב, שוכחים את התורה. ושלכן, תקשיבו, חיזוק לימוד התורה הוא הצלה גם במובן הגשמי. שאתה עכשיו יושב ולומד מה ולומד כאן תורה, אתה כמו רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי בגמרא מסכת מכות בדף י"א, אליהו הנביא לא נגלה אליו. למה לא נגלה אליו? כי התורה שלו לא הגנה על יהודי שיאכל אותו אריה. אם יש יהודי שבמרחק של 12 קילומטר, נכון? כשם מדובר על כמה פרסאות זה היה? כמה פרסאות? 3. זה היה 3 פרסאות. כמה זה פרסה? 4 מיל. כל מיל זה בסביבות מה? בסביבות? קילומטר. בסביבות קילומטר. אז עכשיו יוצא מיל... 12. 12 קילומטר. זאת כן. אומרת, 12 קילומטר. כן. זה מכאן לחובות. זה מכאן לרמלה. זה מכאן לתל אביב. תחשוב. כל בן אדם עכשיו אכל אותו מה? אכל אותו אריה. באים באשמה, למי באים לאשמה? לרבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי, אליהו הנביא מה עשה? אליהו הנביא לא התגלה 3 ימים. למה הוא לא הגיע? למה עכשיו הוא לא הגיע? למה הוא לא הגיע עכשיו? למה הוא לא הגיע? בגלל מה? בגלל, אומרת הגמרא, הוא עכשיו אומר, אמר להם, ההוא סבא, מפירקא דרבא, שמיע לי וכולי, כי עד ההוא גברא, דאכלה אריה, אכל אותו אריה, בריחוק תלת הפרסה מיני דרבי יהושע בן לוי, ולא ישתה אליהו בעד את תלת יומי. 3 ימים ואמר לו, אני לא מגיע אליך. זאת אומרת, שרבי יהושע בן לוי צריך להגן, מה הוא צריך להגן? לפחות, יכול להיות יותר, אני לא יודע. לפחות, מה הוא צריך לעשות? 12 רדיוס של 12 קילומטר. מה אנחנו עושים? התורה שלנו, מה התורה שלנו מגינה? אדם צריך לראות מה כתוב כאן. זה הוא אומר עכשיו, הוא לא אומר את זה להם, לאלה שלפנינו. הוא אומר את זה לנו, לאלה שאחריו. הוא אומר לאלה שאחריו. הוא אומר פה עכשיו, הוא הצלה גם במובן הגשמי. לא רק הצלה ברוחני. ברוחני זה פשיטה. כמה שיותר עומדים תורה, יותר נמצאים בתורה, יותר מרכבים אנשים לתורה, מוציאים אנשים מחולי שבת, מטומאת נידה וכל הדברים פשיטה. אלא גם כן מה? גם כן, זה מה זה? הצלה גם במובן הגשמי. ושהעמידה מרחוק בעניין הזה, תקשיב טוב, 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 יש משום לא תעמוד על דם רעך כפשוטו. שאתה לא לומד תורה טוב, ואז אנשים, מה קורה? נפגעים? אז יש בעיה, מה בעיה? תביעה בשמיים. אני עוד פעם רק סנגוריה, אבל לא שיש קטגוריה. זה תביעה שבשמיים. על מה זה תביעה שבשמיים? זה תביעה בשמיים על לא תעמוד על דם רעך. כפשוטו. כפשוטו. שלא נחשוב עכשיו חקיריס, ונעשה עכשיו שטיינגל בתוירה. לא. הוא מדגיש לך. הוא אומר לך מה? הוא אומר לך כפשוטו. זאת אומרת שיהודי... מה דווקא אבל זה תביעה דווקא לרבי יהושע בן לוי? כי רבי יהושע בן לוי הוא היה דווקא עליו, על הצדיק, אבל לא על כולם. הוא צדיק, אז רבי יוחנן וסרמן אומר שזה גם לא רק לרבי יהושע בן לוי, זה גם למשה יוספי. לכן צריך רבי יוחנן וסרמן. אם לא היה רבי יוחנן וסרמן, אז היית יכול להגיד מה שאתה אומר. אבל מה עכשיו מה? אם יצא לך בדגה, אז עד החף הרוג נגיד. אתה עכשיו, בשביל זה יש רבי נחמן, יש רבי אלחנן וסרמן. רבי אלחנן וסרמן כתוב, השיעור הזה, יש עוד שיעור. אני עוד מעביר את השיעור הזה, כי אני חושב שהשיעור הזה יותר חשוב לנו. שיעור שרציתי גם להעביר אותו, אבל אי אפשר. בשיעור שרצינו להעביר, שם מופיע שהם הרגו, את מי הם הרגו? הם הרגו את הגברים, נכון? במדיין, בפרשה שלנו, מטות מסע. עכשיו, הם לא הרגו מה? לא הרגו את הטף. אז אומר שפת אמת, למה לא הרגו את הטף? כי זה לא היה חדור בהם, שמה? שהטף מטמא אותם. שהטף מכשיל אותם. מתי הם הרגו את הטף ויחיו מה? יחיו רק את ה-32,000 שמה? שבתולה וכל הדברים שכתוב בפסוק למדי. מתי? שמשה רבנו מה עשה? שמשה רבנו העיר להם. חכמי אל תעזוב את זה. בוא תסתכל, יש פה כאן בערימה הזאת, אתה סבל לגן הבא, תסתכל שפת אמת, תביא את הספר שפת אמת. עכשיו מה? בערימה הגדולה. עכשיו, מרגע שמשה רבנו אמר להם איך אתם מאחים את הטף,
מהכוח של מה? של העיירה של משה רבנו, הם קיבלו מה הם קיבלו? כוח למאוס את הטף. זאת אומרת, לפעמים אני לא עושה דבר, למה אני לא עושה דבר? אני לא עושה מה... פה שפת אמת, חבל על הזמן, תעזוב, תלך אתה לשם, בוא כאן, יש את הרמה הכי גדולה, ברמה הכי גדולה דיברתי ברור, סתכל שפת אמת. עכשיו מה תגיד אין? עכשיו מה עכשיו? אתה, מה אתה מקבל את הכוח, ממה אתה מקבל? ממה אתה מקבל את הכוח? ממה אתה מקבל מה? ממה אתה עכשיו מקבל את הכוח? ממה אתה עכשיו מקבל מה מקבל? של משה, הערה בעין. שמשה רבנו עכשיו מה עושה לך? צועק עליך? משה רבותיי, בלי להפריע לנו. משה רבנו עכשיו מה עושה? משה רבנו עכשיו מה עושה? הוא מאיר לך, מזה שמשה רבנו מאיר, יש כוח. אומר השפת אמת, מטות תרמ"ו. וכפי הקנאה והשנאה שהיה בליבם, לסטרא אחרא, כך גברו, גם היום. כמה שיהיה לך יותר שנאה וקנאה לערבים, אתה תרצה יותר לחלות אותם. לכן אנשים שהם מתיישבים, נמצאים בין הערבים, אצלהם מה? אצלהם לא מפחדים מהערבים. כל כולם מה זה לעשות? לכסח אותם. למה כולם שונאי ישראל. רק יש אנשים משוגעים, שעוד לא נגמר השיגעון הזה, קצת נחלש אחרי מה שקרה לפני 3 שנים, שחושבים שהערבים זה החבר שלך. כמו הטראמפ הזה, המשוגע הזה, שהטרמפיסט הזה, הוא חושב שהאיראנים הם החברים שלו. אז עכשיו, מה עכשיו? יש פרס עולמי. הפרס עולמי, אני לא יודע כמה מיליארדים. מי שמביא את הראש של טראמפ, הוא מקבל מה? מקבל מיליארדים. זה יצא בקולי קולות. 100 מיליון. 100 מיליון דולר. 100 מיליון דולר. קמצנים. בקרוב אצלנו, מה פירוש? מה פירוש? הוא לא מבין כמה האנשים האלה אכזריים. הוא לא מבין כמה האנשים האלה לסטרא אחרא. גם אנחנו. למה אנחנו לא שונאים אותם מספיק? למה אנחנו לא נלחמים בהם מספיק? למה? כי לא מבינים כמה זה סטרא אחרא. לא מבינים כמה זה רשעות, כמה הם רשעים, כמה הם רוצים לרצוח אותנו, כמה הם רוצים לאבד אותנו. עכשיו, אומר השפת אמת, וכפי הקנאה, רבותיי, בלי לדבר, לא להפריע לנו. וכפי הקנאה והשנאה שהיה בליבם, כן גברו. ולכן השאירו עתה באנשים שלא היו יכולים יותר, לא יכולים, זה הרמה שלהם, זה הרמה שלהם. ואחר כך שקצף משה, סליחה על המילים, קיבל עצבים, ואמר להם מה אתם עושים, תקשיב טוב טוב, וזו השנאה רבה שהיה למשה רבנו עליו השלום, כי מחשבו את עם ישראל, ניתן להם כוח גם לכלות את הטף. זה שמואל. שאול, מה זה שאול? אין לו כוח להרוג מה? להרוג את עמלק. אין לו כוח להרוג את הטף. אין לו כוח להרוג את הפרות, את השור. אין לו כוח רוחני. צריך שיבוא משה ושמה יעשה? שיצרח. בעד הצרחה שלו מה עושה? ניתן להם עתה זה הכוח. משה רבנו בצרחות שלו מה הוא עושה? מה זה צרות? קצב זה קריזה, סליחה על המילים. מה זה קצב? ומסתלקה החוכמה ממנו. בגלל הדבר הזה. זה צרח. איך אתם משאירים? זה נותן, מה זה נותן? זה נותן כוח, יפה מאוד. זה הדבר הזה נותן, מה נותן עכשיו? כוח. ואנחנו צריכים לדעת, תקשיבו טוב, שלכן חיזוק לימוד התורה הוא הצלה גם במובן הגשמי, שיהודים, מה קורה להם? ניצלים. תסתכלו כמה, לצערנו הרב, כמה אנשים צדיקים, גם לא צדיקים, לא משנה, אני רק חושב בשפה שלנו, כמה אנשים נהרגים, כמה אנשים פצועים, כמה אנשים מה צריכים לדאוג להם עכשיו שהם פצועים ולטפל בהם, כמה משפחות, כמה אלמנות, כמה יתומים, זה מגיע למספרים שאנחנו בכלל מה, יום אחד הגיע לפה הרב הזנה, כל הזמן הוא מגיע לפה. רק יום אחד הוא הגיע, מה שאני עכשיו אומר לך. יום אחד הוא הגיע. הבת שלו היא רופאה בתל השומר. בזנה אצלנו עומד בכולל, הרב מרדכי, לא עכשיו בזנה, לא יודע איפה הוא כאן, אצלנו בכולל, עומד כאן, הבת שלו רופאה בתל השומר. אז הוא בא לכאן איזה בוקר אחד, כולו מזועזע, אומר, אתם לא יודעים, מה קורה לחיילים? הבת שלי נמצאת שמה, איך החיילים? מה קורה להם? איך הם נראים? איזה פצועים? איזה בא לפה? אתה חשבת עוד בחצי דקה, אתה צריך מה להזמין אמבולה שלא יתערף, לתת לו זריקת הרגעה. למה? כי הוא שמע את זה מהבת שלו. אם הוא היה עכשיו לא שומע מהבת שלו, הוא היה הולך כמו הבת שלו, מה לעשות? לראות את זה היה עוד יותר גרוע מדבר. ואנחנו צריכים לדעת, רבי
אלחנן בונם בסרמן. מה צריכים לדעת? מה שכתוב. הוא אומר פה, שלכן חיזוק לימוד התורה הוא הצלה גם במובן הגשמי. וכדי שלא יהיה לאנשים כל מיני בלבולים בשכל, שגם אני מכיר אותם, אז הוא אומר לך, ושעמידה מרחוק בעניין זה, כאילו אתה לא חושב ככה, יש בו משום עבירה. איזה עבירה? לא תעמוד על דם רעך כפשוטו. בלי עכשיו מה? בלי עכשיו מה שנקרא שקלה וטריה וכל מיני מה? וכל מיני סיפורים. יש ספר, עכשיו יש שחק כדור מולבל, יש, לא, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. יש ספר שנקרא משנה מה? משנה הלכות, יפה מאוד. זה נקרא משנה הלכות. שני הלכות זה של הרב, זה צדיק, זה לא מזמן נפתח, לא הרבה זמן. זה מנשה הקטן. זה הרב מנשה הקטן. יש פה עכשיו הרבה שוטים. יש פה סדרה, אתה רואה פה כאן סדרה מעל הראש של הרב ינאי. הרב ינאי יושב שם, שיהיה לו ברכה משנה הלכות. קרח י"ג. בקרח י"ג יש עכשיו כאן הרבה סוגיות. יש כאן כל סוגיות של איסורים ותפילות וכל מיני דברים, מלא שוטים, לא אחד ולא שתיים. עכשיו תקשיבו טוב. כאן זה קבלת איסורים, כאן מדברים על איסורים וכל מיני דברים. איסורים זה דבר קשה. רבי יוחנן אמר, שהיה מה שהיה, אומרים שהיה היופי שלו, מהשיריים שבני ציון הם מסולאים בפז. שזה היה מסולאים בפז במגילת איכה. והוא אמר, כל אישה שתראה אותו, היא תהיה, הילדים מה הם יהיו יפים וכל הדברים. רבי יוחנן היה לו שלטה בו עין הרע. מי שכתב את תלמוד ירושלמי, מי זה? רבי יוחנן. מה אמר רבי יוחנן? לא הם ולא שכרם. 10 ילדים מתו לו. הוא היה הולך לנחם עם העצם. העצם הזאת כתוב ברוך השולחן, בערוך, שאתה פחות משעורה. כדי שלא תטמא. הוא הולך מחזק את האנשים. אבל עם כל זה מה הוא אומר? מה הוא אומר על האיסורים? לא הם ולא שכרן. ככה אמר רבי יוחנן על האיסורים. ולא זאת, זה אני עכשיו קורא מה כתוב משני הלכות. מי הכהן הגדול? אני כהן גדול. אשתי היקרה, מי הכהן הגדול? הרב רן אמר שאני הכהן הגדול. מה הפירוש? הפירוש אשתי שהיום בשעה 8:30 אני בא ללמוד כאן בכולל. איך אני אסתדר? אשתי היקרה, תגידי לי רותי, היא ילדה גדולה, היא תעזור לך. תגידי מוישה, תיקח פה 20 שקל, אתה מה, תהיו ילדים טובים, תעזרו לאמא, מחר אמא אומרת ילדים טובים, 20 שקל אלה תרדו, תקנו ארטיקים. תקנו, לא יודע, שוקולדה. אתה לא חייב 20 שקל, כל מה שאתה רוצה. אתה צריך לבוא לפה, ללמוד. לא משנה עכשיו, זה דוגמה מה שאני אומר. תקשיב טוב עכשיו מה כתוב. ולא זאת, אלא גם לאחרים מצווה להתפלל מיד. יש מצווה להתפלל מיד. שרואה אדם באיסורים. אתה רואה מישהו באיסורים? מה צריך לעשות? צריך להתפלל עליו. מתי להתפלל עליו? מיד. יפה מאוד. צריך להתפלל עכשיו מיד. וכאן ממשיכים. יש גמרא במסכת שבת דף ס"ז. זה גמרא ידועה. אצל האשכנזים זה מביא את זה הרמה מביא את זה מהנימוקי יוסף. שמישהו חולה, ישר הולכים לרב העיר, הרב של המקום, שמה יעשה? שיתפלל עליו. לפי דעת הרמה, על פי הרמב"ן, זה ניסוח מאוד קשה. מי שהלך לבקר חולה ולא יתפלל עליו, לא קיים מצוות ביקור חולים. שמעת? הלכת אליו, נסעת אליו ללא יודע מה, לבית חולים סורוקה. בית לוינשטיין. הלכת לבית לוינשטיין, הלכת שם לרמב"ם בחיפה. כל היום אתה בנסיעות, אבל לא מה עשית? לא, רמב"ם הביא את זה, זה מאוד מוזר, אבל זה כתוב. לא קיימת מצווה, לא קיימת מצווה כמו שצריך. כי כתוב מצוות לבקר חולים, זה להחיות אותו, כמו שאמר במסכת נדרים רבי עקיבא. אבל הרמ"א לא כותב ככה. הרמ"א כותב, מה הוא כותב? שהאדם לא תהיה מצוות ביקור חולים. ככה זה הלשון שלו. זה העיקר המצווה. בסדר, אבל מה אם להחיות אותו? תביא לנו שולחן ערוך יורה דעה, סימן של"ג, של"ו, ג', ל"ט. איך? של"ט.
עכשיו, מה אתה עכשיו, שילה מדי, לא משנה, תביא, אני אמצא כבר את הסימן. כשהוא נמצא ליד החולה? אבל רבי עקיבא אמר, שהיה תלמיד ואמר לו, מה אמר לו, החייתני. מרבי עקיבא לומדים, מה לומדים עכשיו, שצריך מה לעשות? לקרוא חולים. שצריך לדאוג לו, ולסדר אותו, וכל הדברים. זה אתה צריך עכשיו, מה אתה צריך לעשות? לומדים מי שלא מבקר את החולה, הוא חייב, כאילו הוא הורג אותו. זה רבי עקיבא, זה עכשיו רבי עקיבא אמר רבי עקיבא. אבל הרמ"א לא כותב ככה, אני מאוד מוזר, אז אני קורא מה שכתוב. שולחן ערוך אומר, אין מבקרים החולה בג' שעות ראשונות, היום כולם כותבים זה לא ככה, היום זה הולך לשעות וזה לא ככה. אין מבקרים את החולה בג' שעות של היום, לפני שכל חולה מכיר עליו כל יום, בבוקר. ואז מה? ולא יחוש לבקש עליו רחמים. אז אתה רואה שהעיקר זה מה לעשות, לבקש רחמים. ולא מגיעים לשעות האחרונות של יום, שאז מכביד עליו כל יום. והתייאש ולבקש עליו רחמים. בפוסקים כתוב שמבקרים היום בערב וכל מיני דברים, לא נכנס לזה עכשיו. עכשיו מה כתוב ברמה? וכל שביקר ולא ביקש עליו רחמים, לא קיים המצווה. לא קיים את המצווה. יפה מאוד, זה רמב"ם, זה בית יוסף בשם רמב"ן. רמב"ן לינו, רבנו משה בן נחמן. אתה רואה מה אתה רואה? כמה צריך מה לעשות? ככה זה אצלך. לבקש מה? לבקש עכשיו מה רחמים. עכשיו הגמרא בדף ס"ז במסכת שבת אומרת, ומישהו בצער, זה הפוך ממה שהולך היום. היום אנשים חולים, אני לא יודע אם מסתירים את זה, אני לא יודע למה. יש כזה גישה היום, מסתירים את זה, זה צריך להיות הפוך. צריך לפרסם את זה. אבל כתוב שבהתחלה לא לגלות, בהתחלה. לא דיברתי 3 ימים, מסתירים את זה, לא 3 ימים, מסתירים את זה חודשים, לא אומרים, עד שאין להם ברירה. מסתירים את זה, לא אומרים שום דבר. זה היום נהיה ככה, מסתירים, זה לא צריך להיות ככה, צריך להיות הפוך. זה צריך להיות עכשיו הפוך. ומישהו בצער צריך להודיע צערו לרבים, רבים מבקשים עליו, מה מבקשים עליו? רחמים. יפה מאוד, כל הכבוד. עכשיו אנחנו ממשיכים. יש עכשיו ספר, אנחנו הוצאנו פעם לפני איזה שנה, שנתיים, אנחנו הוצאנו כל מיני כרטיסים עם התפילה שלהם, אני אחפש אחר כך את הדברים. יש ספר שנקרא שערי תשובה. בסוף שערי תשובה, בשערי תשובה רבנו יונה יש לו כמה ספרים. הספר הארוך זה שערי תשובה. אבל בסוף יש עכשיו עוד ספר, שהספר הזה נקרא ספר היראה. זה ספר יותר קצר. יכול להיות שיותר קצר בגלל שהכתב כאן יותר קטן. אבל נראה לי שהוא באמת יותר קצר. ויש אחר כך, זה בטח שיותר קצר, זה בסך הכל דף, עמוד ועוד רבע עמוד, שזה נקרא עכשיו יסוד התשובה. יפה מאוד. בסוף ספר היראה כתוב מה? כתוב עכשיו דבר כזה. כתוב עכשיו דבר כזה. יש פה הרבה דברים, איך אומרים, נכנס השאר אלינו. והתפלל בכל יום, לפי רבי יונה, התפלל בכל יום, כפי צחות לשונו, על כל חולי בני ישראל שיתרפו, ועל הבריאים שלא יחלו. זאת אומרת, צריך להתפלל על הבריאים, שהבריאים יישארו מה? יישארו בריאים. ושינצלו מכל נזק. ושיציל הקדוש ברוך הוא את בני ישראל מכל רוח רעה, ומדקדוקי עניות, ומכל מיני פורענויות המתרגשות ובאות לעולם. ושיתיר כל אסירי עמו. אתמול פרסמו שיתרו חייל, תראו איזה יופי, זה ממש מחמם את הלב, תראו מה זה. יצרו חייל בבית קברות מסוים, אני יודע שנקבר יחד עם עוד חיילים ממלחמת השחרור. לא יודע מה אמרו שם, 72 שנה משהו. כמה? 78 שנה. תראו איך מחפשים את החיילים פני על הרע פה, זה משהו לא יאומן מה שהולך. אנחנו חושבים פה לא יודעים בכלל מה עושים. זה חייל שלא ידעו איפה הוא קבור, כן, פה בארץ. ממלחמת השחרור, 78 שנה, מחפשים איפה הבן אדם הזה נמצא. ואתמול אמרו, אני לא יודעת פרטים בדיוק, כן? אני רק בכלליות, אתמול אמרו שמצאו מצאו אותו, היום מזהים עם הטכניקות שיש היום לזהות, אז זה יותר קל לזהות גם כן, לזהות עכשיו חללים. אומר, ושיציל הקדוש ברוך הוא את בני ישראל מרוח רעה מדוקדוקי עניות כל מיני פורענויות המקשות ובאות לעולם. ושיתיר כל אסירי עמו, כל האסירים שיחזרו לביתם, ושיתיר כל חבלי היולדות. יולדות זה פחד אימים, תדעו לכם את זה. אני לדוגמה, הבת שלי אחות,
היא לא רצה ללכת ליולדות. למה אומרת לי? אמרתי, למה ילדות זה יפה? אמר לי, אבא, זה מה שאתה חושב, אתה לא יודע מה הולך. יש בנות אחרות, הבת השנייה שלי רוצה ליולדות. זה כל אחד באופי שלה. יש כאלה רוצה ליולדות, יש כאלה לפחד ליולדות. הוא אומר, למה? זה, אתה מסתכל מה אתה מסתכל, רק על היופי. בבית חולים, זה לא קוראים בית חולים, זה נקרא בית מרפא מענה ישועה. היה בהתחלה, הנשים והיולדות, זה הייתה אותו קומה. ועכשיו בדרך כלל בנשים מי היה? היו הרבה יולדות שעברו כל מיני דברים שלא רוצה לדבר. ולידם היה יולדות, אז זה הפוך. ואז מה? ואז האלה באנשים היו מחלקת נשים מרגיש עוד צער. אז אחר כך אני לא יודע כמה זמן, עבר הרבה זמן. אחר כך מה עשו? הפרידו את היולדות מהנשים. היולדות השאירו אותו בקומה החמישית איפה שהיה. אני מקווה שאני צודק בקומות, אבל לא משנה, העיקר זה הרעיון. ואת הנשים הורידו למטה. נשים הורידו אותם למטה. זה נקרא חבלי היולדות. וכל חשוכי בנים שמשנה עם ילדים, זה כאב גדול. זה כאב גדול למרות, אין עכשיו את הזמן להיכנס לזה. כתוב בספרים על הדבר הזה, כאן, לא בספר הזה, ספר אחר, שכל הטפים שהאדם מוצא וכולי, זה חידה מביא את הדבר הזה, הם לעתיד לבוא יתלבשו בגופות. וזה מה? זה יהיה הילדים, מה הילדים של מה? של הבן אדם. ולכן הוא אומר, גם שהאדם עכשיו הוא לא מקיים מצוות עונה עם האישה להביא ילדים בגלל כל מיני סיבות, עכשיו לא משנה, צריך להיות קדוש. למה צריך להיות קדוש? כי מזה מה? מזה הנשמות לא הולכות מה? לא הולכות לאיבוד. מזה יהיה לו מה? יהיה לו אחר כך מה? יהיה לו אחר כך ילדים. זה שיעור, באיזה אחד שיעורים אנחנו נזכיר את זה. שייתן להם זרע טוב וכשר. ועל אותם שיש להם בנים שיחו ביראת השם. ועל כולם שישמור הקדוש ברוך הוא שירית תורתו וינקום את נקמתם במהרה בימינו. ועל עם הקדוש ישובו בתשובה שלמה, ויקבלם ויחזרם בתשובה שלמה לפניו, ויקרא בכל יום פרשת ואתה ישראל, שכולה יראת שמיים, למען נזכור תמיד הבורא ולא יתחרט. עכשיו אתה, זה מה זה? זה בספר מה? זה בספר היראה. עכשיו, בספר שערי תשובה, בפסקה, שרק נמצא את זה, בפסקה מה? בפסקה עין, תקשיב טוב טוב מה כתוב כאן. זה עכשיו הולך לשני דברים, יש פה הערה גם כן חזקה. אחד הוא מביא בסימן בשער השלישי, סעיף עין, לא תוכל להתעלם, הוזרנו בזה, שלא להתרשל מהצלת ממון חברינו. צריך לשמור על מה לשמור, זה הנושאים שאנחנו לומדים פה בבוקר, בכולל. לשמור מה? לשמור על החברי, על הממון. קרקעות, צריך כל מיני דברים. ולהציל את חברינו ולהשית, צריך מה לעשות? עצות לעזרתם בעת צרה. אתמול הייתה פה אישה, אני לא ידעתי מה להגיד לה. אמרתי, תשמע, אם יוצאים, יש אישה, יש לה בנות, כולם התחתנו, יש רק אחת לא התחתנה. אחת הזאת היא לא התחתנה, היא כבר בת, אני יודע מה, 26, משהו כזה. היא אומרת, אמא שלה, הקדוש ברוך הוא שונא אותי, והוא לא רוצה להתחתן, היא ביטלה פעם אחת שידוכי, פעם חירוסין, לא אוהב אותי, אישה חרדית, לא סתם. אישה, והקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי, וזה, והיא בוכה, 27 בוכה בבית כמו תינוקת. האמא לא יכולה לצאת החוצה. למה העדה שלה, כל האחיות התחתנו ולא התחתנה, שעכשיו בראש שלי גם כשקראו יזכה אותה לזיווג וצריכה להתחתן. אמרתי לה, תשמעי, תעודדי אותה, היא מתחילה לעודד אותה, נהיה יותר גרוע. היא מתחילה, לא, כלכו ככה וככה. אמרתי לה, תשמעי, תשלחי שאלה, במכשירים תשלחי שאלה, ואני מאמין שיגידו לך, אנשים שמכירים את זה, עובדים עם זה, אנשים שחוו את זה, יגידו לך איך מה לעשות, איך לטפל בדבר הזה. ילדה בגיל 26 לא מתחתנת, השם ישמור. חנה, היה לה מה התחתנה, לא היה לה ילדים, מה היא אמרה? היא הטיחה דברים כלפי הקדוש ברוך הוא, הטיחה דברים כלפי השם. מה היא הטיחה? שמה היא תלך ותסתתר, מה היא תעשה? תחשוב עכשיו מה היא תעשה. היא אומרת, יביאו אותי למשכן בתור אישה סוטה. אישה סוטה, יביאו אותה, יגידו כולם, מה, חנה עכשיו בבית המקדש? זה משכן, כן, כל שם מקדש. חנה נמצאת עכשיו פה, מה זה? הבעל שלה חושד אותה? מה? אשתו של מה? אשתו של קנה? מה זה? זה לא יכול להיות דברים כאלה. זה לא יאומן, זה לא יכול להיות דברים כאלה. היא אמרה, אני אלך ואסתתר, נכון? זה גמרא, זה לא אני. אלך ואסתתר, אז ונזרע זרע. זה לפי שיש לה שתי גמרא, לא עושה זרע, או טוב, אז שהיא אמרה, תסתכל מה היא עשתה, בגלל מה היא אמרה, הקדוש ברוך הוא, תשמע, נתת לי ילדים, שמה בראת אותם? היא מעבירה ביקורת לקדוש ברוך הוא. אתה בראת ילדים, שמה בראת אותי ילדים? בשבילי ילד, ולי ילד, שמה בראת אותי ילדים? היא דיברה קשה לפני הקדוש ברוך הוא. תסתכל מה כתוב כאן.
זה מה שלמדנו מקודם גם ברבנו יונה. עכשיו אנחנו מתקדמים מה? מתקדמים הלאה. אנחנו מתקדמים הלאה היטב. כאן עכשיו יש המשך, זה לא רק זה. יש כאן המשך שצריך לעזור לאנשים ביום צרה, ופה מביאים בהערה עכשיו דבר חזק. זה כולם חושבים על זה, אבל תראו כמה זה חזק. מה אמר מרדכי לאסתר? הוא אמר לה, אם אחרי שתחרישי, מה יקרה לך? רווח והצלה. ומה? ותמיד עובדי. שמעתם? תקשיב טוב. הוא אמר לה, אם את לא תלכי מה לעשות להציל את עם ישראל, ואת תחשבי שמה תחשבי? שבגלל שאת על מלכה, מה תעשי? כי עשה תירוצים. הוא אמר, תלכי למלך, מה היא אמרה? לא נקראתי למלך. אז צריך לחזור לשפת אמת. הרב צריך לתת צעקה. כדי שמה הצעקה הזאת, מה היא תעשה? תעורר את הנשמה. אז הוא אמר לה, זה הצעקה. הוא אמר לה, תשמעי, את מה תעשי? את בבית אביך תעבדו, תעשה איום. הוא אמר לה, את בבית שלך, בית אביך, אני לא יודע מי זה בית אביך, אם ככה הייתה יתומה מאבא. אבל הוא לקח אותה לבד. אבל לא משנה עכשיו. התכוון לכל עם ישראל. ישראל, לא יודע, לא, אמר לא כל ישראל, כבר רווח הצלה עם ישראל, זה לא יכול להיות דבר כזה. רווח להצלה יהיה במקום אחר, ואת עובד רואית, עובדי. אתה רואה מה אתה רואה? איזה איום, למה? בגלל מה? בגלל שלא דואגים לעם ישראל. זה כאן מביאים את זה, מה? את הדבר הזה מביאים את זה בתוך מה? בתוך העיירה שכתובה, מה שכתובה כאן. יש לה הקדוש, אני עוד שנייה אגיע לתוך הגמרא, זמן קצר המלאכה מרובה. יש לה הקדוש בשער אותיות. יש לה הקדוש, שמו כן הוא קדוש. יש לה הקדוש צריך להשתדל כמה שיותר ללמוד אותו. ומי שיכול ללמוד את השלה הקדוש, ככה כל יום איזה עמוד, עד שיזכה. זה סדרה ארוכה, הרבה דברים, אבל הרבה דברים שהם מה שהם עכשיו חשובים. יש כאן שתי פסקאות. יש פסקה אחת של השלה, ויש פסקה אחת של השלה בשם הרב רבי אברהם יגל. מי זה רבי אברהם יגל? אני לא יודע, אבל זה ככה כתוב כאן. יש רב בתקופה של השלה, לפני השלה, שקראו לו, מה קראו לו? הרב רבי אברהם יגל, והוא מביא פה את הדברים של מה? של רבי אברהם יגל. אני קודם כל קורא את הדברים שלו בהגעה, ואחר כך את הדברים של רבי אברהם יגל. בהערה השלה אומר עכשיו דבר כזה, בוא ואראך, כי אהבת רעך משתלב עם אהבת הקדוש ברוך הוא. כי גודל חיוב אהבת הרע הוא לכבוד אהבת הקדוש ברוך הוא. שמה? דענו שיזכור שהוא עשוי בצלם ובדמות עליון, וחלק הנשמה שבו היא חלק אלוה ממעל. הנשמה שלנו מה היא? חלק אלוה ממעל. ואז מה זה אומר? ועל כן נקראים אנחנו כנסת ישראל. למה אנחנו נקראים כנסת ישראל? כי כולנו מה אנחנו עושים? מכונסים ומייחדים בסוד אחדותו יתברך. אחר כך זה שם אברהם יגל, תקשיב טוב, ומצווים אנחנו ללכת בדרכיו. ואז הוא מדבר פה עכשיו שהאדם חייב למחול מה שעשו לו, ולהעביר עכשיו על המידות. ואז הוא מביא עכשיו דבר פלאות. מישהו, תקשיב טוב, הזיק לי, מה אני צריך לעשות? להתפלל אל השם עליו שימחול לו. שמעת? זה שאתה צריך למחול פשיטה. אבל אם עכשיו אדם עשה איסור כלפיך, וזה איסור, אז זה גם איסור כלפי, מה כלפי שמיה. אם אדם עכשיו מרים את היד שלו להרביץ למישהו, אז הוא שתי איסורים. הוא עשה איסור עכשיו שהוא רוצה להרביץ, אבל הוא עשה גם איסור, איזה איסור שמה? שהקדוש ברוך הוא מה מצווה? שאסור מה לעשות? לתת מכות, לתת לחבר שלך מכות. האדם עכשיו עשה גנב, הוא גנב מהחבר שלו עכשיו 10 שקלים. אז הוא עכשיו הזיק לחבר שלו 10 שקלים, אבל הוא עבר גם כן, על מה איזה עבירה הוא עבר? תדייק, אני רוצה דיוק במילים שלך, איזה עבירה הוא עבר? איזה עבירה הוא עבר, תגיד לי בעברית פשוטה, לפי התורה בדיוק מה הוא עבר. לא תגזול, זה אמרתי גנב. עכשיו מה עכשיו? לא תגנוב, אני רוצה לא תגנוב. לא תגנוב, בעשר הדיברות זה מדובר על מה? פשוט. איפה כתוב לא תגנובו? בקדושים, יפה מאוד. ולא תגנובו, זה מדובר על מה מדובר? מדובר על כסף, יפה מאוד.
ולא תגנוב בעשר דיברות, זה מדובר על מה זה מדובר? זה מדובר על נפשות. יפה מאוד. ואז עכשיו הוא עבר על איסור של 10 דיברות. מה אני צריך לעשות? אני צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא מה יעשה? שהקדוש ברוך הוא ימחול לו. שמעת? שהקדוש ברוך הוא ימחול לו. עכשיו הוא מביא דיבור, מעשה וכולי. תקשיבו טוב טוב. מה המחשבה? מה עכשיו? מה המחשבה? מה המחשבה? שתחמוד בלבך, תקשיב טוב טוב, יש איסור בל תחמוד. יש עכשיו מה יש? מצוות לא תחמוד. מה המצווה שלא תחמוד? אומר שיבוא אליו טובה. מה תחמוד? תחמוד שיהודי מה יהיה לו? שמה יהיה ליהודי? יהודי יהיה לו מה יהיה לו טוב. ועל זה תתפלל אל השם תמיד, כמו שאתה מתפלל על טובותיך. קדימה, המשכנו הלאה. יש גמרא במסכת בבא בתרא. עוד דקה אנחנו נעשה את הגמרא מסכת מכות ועוד דברים. לאט לאט הכל יהיה בסדר. הגמרא מסכת בבא בתרא סוגיה ענקית. אתם תיכנסו מה? תיכנסו את זה עכשיו. תיכנסו את זה אתם בעצמכם. יש בבבא בתרא בדף צדיק א' סוגיה על מחלון וכיליון. מי זה מחלון וכיליון? הבנים של איך קוראים לו? מי זה איך קוראים לו? יפה מאוד, כל הכבוד. עכשיו מה עכשיו? הם מתו. הם מתו. עכשיו למה הם מתו? יש עכשיו כאן סוגיה שלמה למה הם מתו. בדף צדיק א' עמוד ב' מסכת בבא בתרא כתוב דבר כזה. אומרת הגמרא, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יהושע בן כוחה, חס בשלום, שאפילו מצאו סובין לא יצאו. הם לא עכשיו מה בגלל שהם רצו כסף או כל מיני דברים כאלה. ואלא מפני מה נענשו? למה עכשיו נענשו? הם מתו, נהרגו, מתו. למה הם נענשו לפי הדעה הזאת? תסתכל מה כתוב כאן. שהיה להם לבקש רחמים על דורם ולא ביקשו. מה הם צריכים לעשות? רואים שיהודים, מה יהודים אין להם מה לאכול. מה צריך לעשות? להתפלל, לא להתפלל, מה עושים לו? מה קורה? מת. זה מה כתוב כאן, זה מאוד מזעזע. תסתכל מה כתוב כאן. עוד כאן נגיע מסרת מכות, זה מסרת מכות גם כן, אנחנו נראה את הלשון של הגמרא שם. אומר, ואלא מפני מה נענשו, שהיה להם לבקש רחמים על דורם, ולא מה ולא ביקשו. זה לפי הדעה הזאת, זה מאוד מזעזע. יש לך עכשיו אנשים מסכנים, אין להם מה לאכול. אתה עכשיו מה אתה עושה? אומר להתראות שלום, אני הלכתי מה? לאן הלכתי? הלכתי לארצות הברית. למה לארצות הברית? כי יש פה אזעקות. אלה שהולכים מכאן בגלל שיש אזעקות לחוץ לארץ, זה, אני לא רוצה לדבר יותר מדי, אבל רק תדע שמי שעושה את זה, זה כל הרוסים והרוסיות שנמצאים פה, זה לא ישראל. ישראלים זה הפוך מכל העולם. בפעם האחרונה זה היה 130,000 שמחכים, מה מחכים? הפעם האחרונה זה היה 12 שעות של הפצצות, אם לא ידעו זה היה הכל בפתע. מחכים להגיע לפה הפוך מהשכל. גם לפני כן זה אותו סיפור. היהודים, מה היהודים? נמצאים בחוץ לארץ, הם מגיעים לפה שנמצאים בסכנת חיים כדי להיות עם המשפחה ועם החברים שלהם. אותו דבר חיילים, שהם מגיעים לפה להיות חיילים, מגיעים הפוך מהשכל. אבל זה אני אמרתי לאחד מהאנשים, עוד לפני הרבה זמן אמרתי לו, שאחד מהדברים של האזעקות זה שכל הערב רב יברח מפה, שכולם יעופו מפה, כל הערלים האלה שבאים לטמות המדינה שלנו, את ארצנו הקדושה ארץ ישראל, שאותה הקדוש ברוך הוא מחבב, שזה הפרשה שלנו שצריך להוריש את הארץ מכל הגויים, שכל הגויים ילכו למקומות שלהם, ולא חד ושלום, כמו שעכשיו שבאים לפה, סטרא אחרא ויונקים מאיתנו ומכשילים אותנו בכל מיני עבירות ומשרים רוח של טומאה ועוד דברים שלא צנועים שאני לא רוצה עכשיו להזכיר אותם כיוון שהדברים מוקלטים. עכשיו מה הולך לך? אזעקות. מה קורה לאנשים האלה? בוכים. יש כאן רופא שיניים, שלמה יצחקוב. היה פה, לא? היה פה שלמה יצחקוב. היה, לא? איפה הוא? הלך? שלמה יצחקוב. כאן היה גם חכם רונן אומר לי, הוא לא יכול לעבוד. אמרתי לו, מה קרה? למה אפשר לעבוד? מה, באזעקות אין כאבי שיניים? טוב מאוד, נחמד. עולה לי, לא, אין לו סייעות. אמרתי לו, מה אין סייעות? היה שם 3-4 סייעות. הסייעות האלה רוסיות. אלה גויים. כל פעם שיש אזעקה, מה עושים? בורחים את הרגליים ובורחים. לא נמצאים פה. זה ההבדל בין עם ישראל לבין אומות העולם. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה. מה הוא היה צריך לעשות עכשיו? רואים אזעקות, שומעים אזעקות. מה צריך לעשות? להתפלל. לבקש רחמים על דורם ולא ביקשו. המשכנו הלאה. אנחנו רואים עכשיו מסכת מכות. יש עכשיו סוגיה גדולה. זה סוגיה עכשיו חזקה מאוד, ויש עכשיו הרבה דעות.
הכהן הגדול עכשיו, הוא עכשיו מה, הוא, הכהן הגדול לא יוצא מהרי מקלט כל עוד שהכהן הגדול נמצא, חי. עכשיו, למה זה? למה הוא צריך עכשיו לשבת בעיר מקלט עד שהכהן הגדול מת? לדבר הזה יש עכשיו כמה סיבות. יש סיבה אחת שהיא הפחות נפוצה, והיא מופיעה דווקא בהרבה מפרשים. הסיבה הזאת זה הכי מפרשים הביאו אותה. הכי מפרשים הביאו את הסיבה הזאת שעכשיו אני אומר לכם. לא התפלל. הם הביאו אותה מה, לא התפלל זה משהו אחר. הביאו אותה בעל התוספות, הביא את זה החזקוני, הביא את זה דעת זקנים, הביאו את זה הרבה מפרשים. אומרים, מי כי בעיר מקלטו יישב אדמות הכהן הגדול. אומר פשט, מה הפשט של הדברים? כדי שלא יהיו העולם מרננים על הכהן הגדול. מה מרננים עליו? כשיראו הרוצח יוצא חוץ לעיר מקלטו, ואומרים, ראו, זה שהרג את הנפש, ואין הכהן הגדול עושה בו נקמה. נקמה כוונה עונש. מה זה? אתה הכהן הגדול מופקד מה לעשות שיהיה בעם ישראל סדר. אתה מופקד שיהיה מה שיהיה, יהיה עכשיו בעם ישראל שלום. מה זה? רוצחים מסתובבים פה? מה זה התפקיד שלו? כן, זה התפקיד שלו, כן. כי כתוב, מה כתוב אצל הכהן הגדול? הייתה איתו החלוקה שלו. כן, כתוב, כן, בספר דברים, כן. יש לך מה, יש לך. כן, יפה מאוד. הוא צריך מה לעשות, הוא צריך לקחת, אני אגיע לזה, שאני מרוכז. הוא צריך עכשיו מה לעשות, הוא צריך עכשיו לדאוג. זה פסוקים בספר דברים, שהוא צריך לדאוג לבאר מה? לבאר את הרשעה. אבל אחד מהתפקידים שלו, של הכהן, מה של הכהן הגדול, זה לבטל מה? לבטל את הרשעה. ואם הוא לא עושה מה? הוא לא עכשיו מבטל מה? מבטל את הרשעה. ובאת אל הכהן ההם, אשר יהיה בימים ההם. יפה מאוד. ומה הוא צריך עכשיו לעשות הכהן הזה בימים ההם? הוא צריך לסלק מה? לסלק את כל מה? את כל אלה שעושים מה? שעושים עכשיו עבירות. יש עוד פסוקים. כתוב מה? כתוב, והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמוע אל הכהן. אשריך. זה בספר דברים, פרק י"ז פסוק י"ב. זאת אומרת שהכהן הגדול הוא מופקד, מה הוא מופקד? שבעם ישראל לא יהיה רציחות, לא יהיה עכשיו מה? ברבריות. ועכשיו מה? ועכשיו אומרים, תראו, הנה זה נמצא פה, והכהן הגדול לא עושה כלום. אז לכן מה לכן? הוא לא יוצר מעיר מקלט. זה הסיבה. הוא אומר פה, עליו הדבר, שכתוב, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, אבל כשמת הכהן, אז אין בעיה, כי זה הכהן השני, הוא כבר לא חלק מהדבר. עכשיו תראו, עכשיו הרב ינאי גם כן יעזור לי, תקשיבו, זה גמרא, יודעים אותה טוב, אבל תסתכל המילים. תסתכל עכשיו מה הולך פה במילים. מה הולך במילים? יש לך פסוק, בפסוק כתוב לך עכשיו מה? כתוב לך עכשיו שהוא יושב, מה הוא יושב? הוא יושב עכשיו בעיר מקלט. יפה מאוד. עכשיו, הוא צריך להתפלל על עם ישראל. יש תפילה שמופיעה בגמרא במסכת יומא, ויש תפילה שמופיעה ביונתן בן עוזיאל. אני הולך קודם כל עכשיו ליונתן בן עוזיאל. מה הוא מתפלל? לפי הגמרא במסכת יומא, מה הוא מתפלל? מה שכולם מכירים. שאם עכשיו היא עכשיו מה? שכונה, היא תהיה מה? היא תהיה יפה. ולא יצטרכו מה? ולא יצטרכו בית ישראל יפה מה לאחר. לא תפיל אישה וברה, זה גם מה שאנחנו אומרים. יש דברים שהם דברים נוספים על מה שאנחנו אומרים. הגמרא אצלנו אומרת דבר כזה, אם שכונה תהיה קשומה, רב אחא ברד דרב מסיים בה משמי דרב יהודה, לא יעדה אבי תשותה מדבית יהודה, ולא יהיה עמך ישראל צריכים לפרנסה זה מזה, ולא תיכנס לפניהם תפילת עוברי דרכים. זהו. אנחנו ביום כיפור מזכירים, מה מזכירים? גם כמה שלא תפיל עובר. יפה מאוד. אבל ביונתן בן עוזיאל זה לא ככה כתוב. אני קורא שם מהתרגום כדי לא לסבך אתכם. אני אקרא לכם קצת מהתרגום. התרגום אומר עכשיו דבר כזה, ומתול כיוון, דלא צליה ביום כיפורה בקודשה קודשיה, על תלת עבירן, קשיה, הוא צריך להתפלל 3 עבירות. דלא יתקלון עמה בית ישראל בבחונה נכוחה, מה זה עבודה זרה, ובגילוי ארייתה,
ובשדיות אדם, ובבדידי לבטלון בצלותי ולא צהלי. שמעת? עבודה זרה? היה צריך להתפלל. עבודה זרה, שפיכות דמים. 3. שמעת? כמו עזרא. הוא ביטל מה? הוא ביטל את היצר הרע של העריות. היה צריך להתפלל ולא להתפלל. ולא התפלל, אז לא, אבל פה כתוב לך שקל, ואז הוא שובר מקלט עד שהכהן הגדול ימות. וזה מה שצריך לעשות לפי אותן מנוסים. זה אומר שהוא לא יתפלל על שפיכות דמים. יפה, וישב בה עד עת מות הכהן הגדול. מי זה הכהן הגדול? זה הבעיה שאתה בורח מהאמת! אמרתי. אתה בורח מהאמת אתה! בורח מהאמת! בורח מהאמת! וישב בעד מות הכהן הגדול אשר משך אותו הכהן בשמו. תזכור טוב טוב את הספר שערי תשובה. ספר שערי תשובה. תזכור טוב טוב שערי תשובה. באיזה ספר? שערי תשובה. באיזה ספר? ספר העירה. בספר העירה. יפה מאוד. מה כתוב לך שמה? והתפלל בכל צוחות כל חול לפני ישראל. מה? הוא קיבל עירה עכשיו. שיקבל, טוב מאוד, שיקבל, ייכנס לו למוח. ושילצאו מכל נזק ושהציל הקדוש ברוך הוא בני ישראל. אמרתי לך, אנחנו לא מבינים מה זה תפילה, זה הבעיה שלנו. אנחנו לא מבינים שתפילה שלנו שומרת על כל עם ישראל וכל מקום בשביל זה רק רבנים גדולים. אנחנו לא מבינים, יפה. זה מה שאמר רבי אלחא וסרמן, שהחדיר לך ואמר לך מה שקראנו. ואתה לא מבין שעכשיו הוא עושה מסירות נפש שמה, בשער התשיעי זה נקרא, נכון? בשער התשיעי. זה הצער התשיעי, אז הוא שומר על מה הוא שומר? עד מות הכהן הגדול אשר משך אותו הכהן בשם המשחה. למה? מפני שלא יתפלל ביום הכיפורים בקודש הקודשים. זה לא כמו הגמרא, לפי אותם נוזל. 3 עבירות קשות, שלא ייכשלו עם ישראל בעבודה זרה, בגילוי עריות ובשפיכות דמים. אתה מגיע עכשיו לברכת מה? לברכת נדחה עמו ישראל. צריכים שם להתפלל. שעם ישראל לא ייכשלו בעריות, שלא יצא זרע לחינם, שלא ילכו בנות ישראל בהשם ישמור כמו שרואים. צריכים להתפלל. אתה אומר ברוך אתה השם הרוצה בתשובה, צריך להתפלל שעם ישראל יחזור בתשובה, שכל אחד מאיתנו יחזור בתשובה. צריכים להתפלל שלא יאכלו בשבת, שיאכלו רק דברים שמותר, מה שמותר לאכול. אחד מהדברים שצריך להתפלל עכשיו, שזה כולל את כולם, גם חרדים, גם רבנים, גם מי שאתה רוצה, את כולם. זה מחלוקות, שלום ואחווה. מה שהולך, תסתכל מה הולך, איפה הדברים כאלה. תסתכל מה זה, איזה בלגן הולך פה והולך לך כאן. אלה, סכנת נפשות. ועכשיו מה? עכשיו גם כן בכולל. אתה נכנס פה בבוקר, מתחילים להתווכח. זה, כל הוויכוחים האלה, זה ביטול תורה, זה אחד. דבר שני, כולל לא נועד לוויכוחים האלה. כולל נועד ללמוד את מה שלומדים בכולל. בכולל לומדים עכשיו את הכרך האחרון של דיני ממונות. זה מה שלומדים בכולל. זה הכולל מיועד. שאר הדברים זה לא קשור לכולל. לא, כל מה שאתה רוצה, כולל ליקוטי הלכות, כולל אני לא יודע מה אתה לומד, כולל פרשת שבוע, זה לא בכולל. הכולל צריכים ללמוד את הלימוד שלנו בכולל. לדעת מה? לדעת עכשיו שאת כל ההלכות של חושן משפט. לדעת עכשיו מה זה? גדר מבטל כיס חברו. מתי חייב, מתי פטור. מתי חייב בממון, מתי חייב דיני שמיים, מתי זה תרעומת, מתי הוא לא חייב בכלל. מתי אדם, הכל, מתי תפס, יכול להוציא, יכול לתפוס, לא יכול לתפוס, הכל. זה מה שצריך לדעת, את כל ההלכות. כל ההלכות האלה צריכים מה להיות בראש שלנו. כל הדברים זה לא קשור לכולל. תלמד עד שעה 9, תלמד באחד עד שעה 1:30, כמו שהרב שמעון כאן עושה כאן איזה חברותה פה, חצי שעה, לומדים כל מיני דברים, תלמד, הכל נגמר ב5:30, 5:15 תפילת מנחה, 5:30, יש לך זמן כל הלילה יש לך זמן ללמוד, מחר יש לך כל היום, אחר כך יש לך כל מוצאי שבת, כל מוצאי שבת, תלמד מה שאתה רוצה, אבל לא צריכים לבזבז פה את הזמן הזה, כן צבא, לא צבא, כן צבא, לא צבא, גם צריך ללכת, זה לא קשור לכולל. אני עכשיו לא, דבר, זה במקרה הטוב, במקרה הרע מה עושים? מתחילים להטיח דברים, זה לא יעזור, במקום זה תתפלל, עושה שלום עם רומיו, הוא יעשה שלום עלינו, שיהיה שלום. תתפלל לקדוש ברוך הוא שיגיעו לפשרה, יש בהלכה, זה לא קשור, זה לא אצלנו, זה בהתחלה של חושן משפט, יש שאלה אם פשרה צריכה קניין, בסוגיה עכשיו, תתפלל שיגיעו מה, יגיעו למה? להסכמה שווה. שלא יהיה מחלוקת, זה מה שצריך להתפלל, שהיצר הזה של מחלוקת, ואני לא יודע איזה יצרה, שלא יהיה בעם ישראל. אתה נכנס עכשיו ליום כיפור,
נכנסים לחודש אלול, עוד חודש לחודש אלול. עוד חודש, אתה מתחיל, מה מתחיל? לשיר חכם, הפייטן, החכם שקד ברמת אליהו, הוא מתחיל עכשיו מה לעשות? לא נעשה לכות. ועליך נרדם. הרב יוסף עוד חודש מתחיל בבוקר מה לעשות? אצל אשכנזים כאלה, לא לתקוע, לא רק אצל הספרדים, כל אשכנזים לתקוע להם. ואתה מתחיל מה לעשות? אשכנזים נוהגים אחרי התפילה מה לעשות? אשכנזים לא תוקעים בסליחות, לפחות לא פה. תוקעים מה הם תוקעים? גם משלבו. בסוף התפילה. וכל מה? תוקעים עכשיו, בסוף מה? בסוף התפילה. הם עכשיו מה עושים תוקעים? יש גם כאלה שנותנים מכה על התיבה ואומרים שובו בנים, מה שובו בנים? שובבים. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה. אומר עכשיו, והיה בידו לבטלם בתפילתו ולא התפלל, בגלל זה נקנס למוות בשניים. מה כתוב? הוא נקנס למוות בשניים. שמעת? מה העונש שלו? בשניים שהוא לא יתפלל. הוא היה בקודש הקודשים? באותה שנה הוא ימות. לא יתפלל, באותה שנה הוא ימות. למה ימות? לא יתפלל. שמעת? לא בגלל שהוא יראה במשהו אחר, בגלל שהוא לא יתפלל. עכשיו תקשיבו. עכשיו תראו איזה יופי זה בגמרא. עכשיו תראו איזה יופי. בואו נעשה את הגמרא. תראו עכשיו איך זה יסתדר בגמרא. הגמרא אומרת עכשיו, אמותיהם של הכהנים הגדולים מביאים להם מה מביאים להם עכשיו אוכל וכו'. כן, שלא... אומרת הגמרא עכשיו, תמה דלא מצלו. תמה מה טעם שלא מה שלא התפללו. משמע שהם מתפללים. יפה מאוד. המצלה, אם הם מתפללים מה קורה? אמרתי, יגיע. הם ימותו, הם יתפללו שימות, כי הם רוצים לצאת. התפילה שלהם, מה התפילה שלהם? תתקבל. שמעת? אנשים שהרגו בשוגג, זה אנשים לא חפים מפשע. כי הגמרא אומרת, זה משל הקדמונים, מרשע יצא רשע, נכון? הגמרא אומרת, הנה לידו, ואשר לא צדע ואלוהים הנה לידו, ושמתי לך מקום לנו שמה, נכון? מה זה? זה אנשים שהתגלגל עליהם חובה, למה? כי הם חייבים. אז התגלגל עליהם מה לעשות? לרצוח בשוגג, ואז הם גולים. אבל אם הם התפללו, מה התפילה תעשה? תשלוט על הכהן הגדול. עכשיו, אמר ההוא סבא מפרקי דרבא שמיע לה, שהיה להם לבקש רחמים על דורן ולא ביקשו. ואיקא דמתנה, עכשיו תראה מה כתוב לפי האיקא דמתנה. איקא דמתנה אומר משהו אחר. זה עד עכשיו זה אחד. איקא דמתנה, כדי שיתפללו על בניהם שלא ימותו. לא, לפי האיקא דמתנה הראשון, מה הם מתפללים? למה הם נותנים להם את הסמיכות וכל הדברים? למה? שלא יתפללו שימותו. לפי האיקא דמתנה, ואיקא דמתנה למה? כדי שיתפללו על בניהם שלא ימותו. למה הוא נותן להם? למה? כדי שיתפללו, מה יתפללו? על מה? על הילד שלהם שהוא כהן גדול שלא ימות. שהם ימותו. מה הכהן הגדול? מה יקרה לו? ימות. כמו מי זה הולך? יפה מאוד, כל הכבוד. האיקא דמתנה השני הולך כמו אותם בנוזל. כולם רגילים לאיקא מתנה הראשון. האיקא מתנה הראשון זה מה שכולם אומרים, אבל זה לא יכול, יש עוד איקא מתנה. האיקא דמתנה הראשון זה אומר שלא יתפללו שהכהן ימות. אז הם נותנים לו מה? נותנים לו עכשיו שוקולדות, שיהיו מבסוטים שם, ויהיה להם טוב. לפי האיקא דמתנה השני לא. הם נותנים את זה למה? כותבים לו פתק, תעשה מה תעשה עכשיו לכהן הגדול זבולון בן עמרם שלא ימות. למה? כי אם עכשיו מישהו הרג בשוגג, אז הכהן הגדול, מה קורה לו לפי נתן בן יוזיאל? מת באותה שנה. אז לפי האיקא דמתנה, כדי שיתפללו על בניהם שלא ימותו. תמה דמצלו. לא מצלו, מה קורה? ימותו. מה איתה? ימותו. אומרת הגמרא, מה ולמעבד? מה אתה רוצה מהם? מה מאשימים? מה אתה רוצה מהם? הגמרא אומרת, זה ביטוי נפוץ בגמרא. טובי החטא, ומה ההמשך? יפה מאוד, בני זוג מנגיד. אומרת הגמרא, כן, למה? אומרת הגמרא, זה שהיה להם מה לעשות, לבקש מה? לבקש על בני דורם, ומה הם עשו? והם לא ביקשו מה? ולא ביקשו על בנה, לא ביקשו על בני דורם. אני מסיים בדבר אחד אחרון. ודבר אחד, מה הדבר אחד האחרון? יש כמה דברים אחרונים, אבל אנחנו נעשה שתי דברים אחרונים. האחד, מה האחד? חכם רונן, זה הגמרא במסכת, מה במסכת ברכות? הגמרא, מה? הגמרא במסכת ברכות מביאה על משה רבנו. שמשה רבנו חטאו ועשו מה? ועשו עבירות, ומה עשה משה רבנו?
הוא התפלל, וככה לומדים, הוא התפלל על עם ישראל עד שהוא נהיה מה עוד שני, עד שמה הוא נהיה? עד שהוא נהיה חולה. תקשיבו טוב טוב. אדם עכשיו, מה עכשיו? תניא רבי אליעזר הגדול אומר, מלמד שעמד משה בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא עד שאחזו אכילו. מה זה נקרא אחזו אכילו? אמר רבי אלעזר, אש של עצמות. מה אש של עצמות? אמר אביי, אשתא דגרמה. זה נהיה לו עכשיו, מה עכשיו? אומר רש"י, מולייר בלעז. מה זה מולייר בלעז? קדחת. חום. הוא מתפלל לעם ישראל עד שנהיה לו, מה נהיה לו? חום. אני רוצה לראות כמי מתפלל, גם אני, שנהיה לנו חום מהתפילות. איפה אנשים מתפללים על עם ישראל שנהיה לו, מה נהיה לו? הוא צריך לבוא לרב רן, להגיד לו, הרב רן, יש לך נוריפל? מה קרה? תשמע, התפללתי בבוקר, היה לי כאב ראש. מה הבעיה? תראו את המזגנים, צריך כולם בלעזר. תדליק את המזגנים. תדליק את המזגנים. היה לו חום. עכשיו, בוא, אנחנו עכשיו, זה נעשה אחד אחרון. זה חובת הלבבות, זה תעשו את זה בבית. חובת הלבבות, מי שלא למד, גם מי שלמד יעשה חזרה עכשיו חודש אלול, זה ספר שצריך ללמוד, חובת הלבבות. כולם אומרים שחובת הלבבות. ללמוד, מידת הביטחון פרק ד', תקשיב. אומרת עכשיו, למרות שגורלה לאדם האמונה, כי כל אינם מסורים לגזירת הבורא יתברך, כי מה שהבורא בוחר עבורו הוא הבחירה הטובה ביותר, בכל זאת, הוא חייב לעסוק באמצעים שיביאו לו את התועלת, ולבחור מבין האמצעים את אלה שלפי רואות עיניו הם הטובים ביותר. אני מסביר, כי אם אני קורא, ויאמין כאמצעותם יעשה אלוהים את מה שהוא גזר מראש. למשל, חיי אדם, אף על פי שקיצור מספר ידם תלויים בגזרת הבורא, וכל זאת על האדם לעשות מצידו מה שבידו כדי לשמור על חייו. הוא לא יכול להגיד מי יהיה מה שיהיה, אין דבר כזה. הוא חייב מה, הוא חייב מה לעשות, כי יש אנשים שאומרים לו, זה מה שיהיה, זה מה שקצבו לו, זה, וגמרנו, כל מיני מינים כאלה שאני לא רוצה עכשיו לדבר, זה לא נכון. יש דברים שקצבו לו יותר לחיות. אנחנו לא יכולים עכשיו להגיע לזה, עכשיו צריכים להיכנס לעוד גמרות, שזה מה שמתפללים שלעם ישראל אלה הם אריכות ימים. ואל יאמר, תקשיב טוב טוב, ואל יאמר, אם הבורא גזר מראש שיחיה, אז הוא ישאיר אותי בחיים. גם אם לא אוכל כל ימיי, חיי, וגם אם לא יטרח לרפא פרנסה, וגם אם לא יתייגע למענה. לכן אין לאדם להכין את עצמו לסכנות, אסמך ביטחונו על גזרת הבורא. כלומר, אם השם גזר שיחיה או שיהיה בחיים, מכנס לסכנה, ואסמך זה יעשה, יסתכן וכל בדברים. כל הדברים האלה, מה? כל הדברים האלה הם אסורים. אדם, זה לא שמעתי קודם, צריכים להיות תמימים. מה בשביל זה גלוי לפני הקדוש ברוך הוא, זה כבר נגזר על כל הביטויים האלה, זה ביטויים, מה הביטויים שבכלל לא נכונים. אדם, יפה מאוד, אדם צריך מה לעשות, לא לעשות עכשיו חקירס, ואני יודע מה, בשקלה ותאר, הוא צריך שאמונה תמימה. הוא צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו טוב, וצריכים להתפלל שיהיה לנו טוב, וכשאדם רואה שיש דברים שהם לא טובים, הוא צריך מה לעשות, להתפלל, עד כמה שידו משגת. וזה רבותיי הפרשה שלנו בכהן גדול שבא ללמד אותנו בפרשה הזאת, אחד מהדברים, וכמה אנחנו צריכים להתפלל בדור שלנו. מי זה הכהן הגדול, הרב? מי זה? אני הרב, אתה צריך להסתכל עליי. מי הכהן הגדול? הוא עולה עכשיו מנחה בגלל זה. אני ואתה. כל הכבוד. לא, זה לא שיר אפשר, זה פה כל הכבוד. זו הכוונה בכהן גדול. במובן החיובי, תזכה אותנו בשורות טובות, הרבה שורות, קבלו תפילתנו ברצון, נתחזק בתפילה, בהתלהבות בתורה, ביראת שמיים, אמן ואמן. אמן. רבי חמלך אשר אומר